ערב טוב וברוכים הבאים, לפני שאני ארוץ להביא את האייטם. רציתי קצת לדבר איתכם על היצירות שנשמע היום. היום יש לנו יצירות נהדרות אחת-אחת, להבדיל מתמיד שיש לנו יצירות נהדרות אחת-אחת. עד עכשיו אנחנו ראינו שני סוגים של סונטות של בטהובן. הוא מתחיל את הסונטות שהוא מפרסם עם יצירות שאפשר להגדיר בתור יצירות סימפוניות, יצירות לעולם כולו, יצירות בארבעה פרקים, וירטואוזיות, גדולות, מלוטשות. הרעיון זה ממש לעלות ולנגן את זה מול אנשים ולהראות מה הוא יכול לעשות כפסנתרן וכמלחין. כך האופוס הראשון שהוא פרסם של סונטות לפסנתר, אופוס 2. כך אנחנו ראינו גם את הסונטה מספר 7, אופוס 10 מספר 3. וראינו אפילו את הסונטה אופוס 22, הסונטה מספר 11 בקונצרט הקודם. תהיה לנו סונטה אחת כזו היום, וגם זה בערבון מוגבל, והיא הסונטה הפסטורלית שנשמע מיד בחלק הראשון, בסופו של החלק הראשון של הקונצרט. לאחר מכן, בטהובן זונח לחלוטין את הרעיון הזה, ויש רק עוד יצירה אחת שהוא כותב בתור סונטה כזו לכל העולם, סונטה סימפונית, והיא הסונטה אופוס 106, המר קלביר, בשלב הרבה יותר מאוחר בחייו. איזה עוד סוג של סונטות ראינו? ראינו סונטות בשלושה פרקים, אפשר לקרוא להן סונטות קאמריות. אם קודם היה סימפוני, עכשיו קאמרי. אלה יצירות יותר קטנות, יותר קצרות, יותר אינטימיות, שממש אפשר להרגיש שזה יצירות לבטהובן ולכמה חברים. הסונטות שראינו היו למשל מספר 5, מספר 6, אפילו הפתטית מספר 8 הייתה כזו. גם שתי הסונטות אופוס 14, תשיעית ועשירית. עכשיו אנחנו מגיעים לסוג חדש לגמרי של סונטות. אם היה לנו סימפוני וקאמרי, עכשיו אנחנו מגיעים לאישי. אחרי שבטהובן מפרסם את הסונטה מספר 11, אופוס 22, הוא מרגיש שהוא מיצה את הסגנון של כתיבת הסונטה במתכונת הקלאסית. הוא מרגיש שהוא הגיע באיזשהו מקום למבוי סתום. הוא יותר לא יודע מה לעשות עם כל הצורות שניתנו לו מידי היידן ומוצרט, ושהוא עצמו פיתח אותן. הוא הראשון שכותב סונטה לפסנתר בארבעה פרקים. אבל הוא יותר לא יודע מה לעשות. מה הוא יעשה עוד פעם עם פרק בצורת סונטה, עם שני נושאים מנוגדים ועם פיתוח? די, הוא רוצה לעשות משהו חדש. והוא נכנס לתקופה של ניסיונות, אקספרימנטציה. ואנחנו נשמע את הניסיונות האלה היום. זה מתחיל בסונטה מספר 12, אופוס 26, נכתבת בשנת 1800, בטהובן בן 30. מתחיל לאבד שמיעה, אבל עדיין לא יודע שזה מצב עד כדי כך רע. והוא מחליט שהוא רוצה לכתוב סונטה שאין בה פרק סונטה. די כבר עם הנושאים המנוגדים האלה, עם טוניקה, דומיננטה, יחסים בין סולמות, פיתוחים, הוא רוצה משהו אחר. אז הוא כותב סונטה שהדבר הראשון שיוצא דופן בה זה שהפרק הראשון איננו פרק בצורת סונטה, אלא פרק בצורת וריאציות. יש לזה תקדים. מוצרט. שהפרק האחרון שם... אז מוצרט כבר כותב סונטה שהפרק הראשון שלה הוא נושא בווריאציות, וכך בטהובן עושה כאן. והוא בוחר בסולם מאוד יוצא דופן, לה במול מז'ור, זה סולם של צבע מאוד מאוד כהה. לא כל כך בפסנתר, פסנתר זה לא כל כך משנה, אבל סולמות של במולים הם סולמות של כלי נשיפה, הם סולמות של כלי מיטל מאוד קשה לנגן, זה פוזיציות גבוהות. התוצאה היא שתמיד האסוציאציה של מלחין זה לצבעים כהים, לקטיפה. אם אנחנו חושבים על הנושא. יש פה משהו כל כך יפה, כל כך רומנטי, כל כך משתפך. עד כדי כך שלא פלא שזו השראה לשוברט, ואם אתם זוכרים את הפרזה שממש עכשיו ניגנתי, תחשבו על... מהקובע
הקובץ השני, אופוס 142, מספר 2, של שוברט, שלא רק שהוא באותו סולם, אנחנו מדברים כאן בדיוק על אותם מהלכים, אותה טקסטורה בפסנתר, אותו סידור של הקולות, ממש אפשר לשמוע את ההשפעה. שוברט לא המלחין היחידי, אגב, שמושפע מהיצירה הזו, מיד נגיע למלחין השני. אז יש לנו פרק ראשון שהוא נושא בווריאציות יחסית מאוד מאוד מתון באופי, ויש כאן עוד דבר מעניין. בדרך כלל בנושא בווריאציות בתקופה הקלאסית, מה שאנחנו שומעים זה שהנושא הוא מתון, אחרי זה אנחנו נעשים באופן הדרגתי יותר ויותר מהירים, יש וריאציה אחת שמשנה את הסולם, ואז אנחנו מסיימים. בטובן עושה את זה, אבל לא רק את זה. הוא צופה כבר את הרומנטיקה. הווריאציות שלו זה לא פיתוחים שמאלתרים משהו חדש על הנושא. כל וריאציה היא מיקרוקוסמוס, היא עולם רגשי אחר. יש לנו וריאציות קופצניות, וריאציות שירתיות, וריאציה שהיא כמעט מזכירה מרש אבל, שזה מאוד מאוד לעניין, בגלל שאנחנו נגיע לפרק השלישי של היצירה הזו שהוא מרש אבל. והתוצאה היא בעצם מיניאטורה רומנטית שראויה לחלוטין לשוברט. אז אם הפרק הראשון הוא פרק כזה מתון ורומנטי, צריך לאזן אותו בפרק השני, ובטובן עושה כאן החלפות. אם בדרך כלל הפרק השני הוא הפרק האיטי, והפרק השלישי הוא הפרק הסקרצו, המהיר, הקופצני, כאן הפרק השני הוא הפרק הקופצני והמהיר, והוא מלא בשמחה ובחדווה ובטרצות. מה זה בטרצות? מספיק קשה לנגן מהר צליל אחד בכל פעם. לנסות לנגן שניים זה כבר ממש זוועה לפסנתרן. אז כשבטובן נותן לנו... תנסו את זה על הברך, לנגן עם שתי אצבעות צולבות. זה מאוד מאוד קשה. זה דבר שלא נעשה עד אז על ידי מלחין מהשורה הראשונה, ובטוח לא ביצירה שהיא יצירה רצינית. זה בדרך כלל נחשב לאיזשהו תרגיל טכני. אתה משוויץ בנושא ווריאציות, באתיוד, לא בסונטה. בפעם הראשונה עושה לנו דבר כזה. אנחנו נחזיק מעמד עם הדבר הזה, בגלל שלאחר מכן מלחינים רבים וטובים עשו את זה גם כן, ולכן אני ביליתי שעות רבות וטובות מחיי בלהתאמן על טרצות, אז יהיה בסדר. הפרק השלישי של היצירה הוא עוד פעם דבר חדש לחלוטין. מרש אבל. אף אחד לא כתב מרש אבל כפרק של סונטה עד אז. והמרש אבל הזה, אתם תמצאו בו הד מוקדם של מרש האבל מהסימפוניה השלישית, מההרואיקה. אתם תשמעו קשר בינו לבין אחת מהווריאציות בפרק הראשון. המרש הזה הוא היצירה היחידה שבטהובן איבד מסונטה לפסנתר ליצירה סימפונית, והוא הושמע בלוויה שלו. ויותר מזה, אמר שזה הייתה לו השפעה כל כך גדולה, שכששופן כתב את הסונטה השנייה שלו לפסנתר, הוא החליט לכתוב סונטה שמבוססת על המודל של הסונטה הזו. וגם אצל שופן יש מרש אבל בתור פרק שלישי, שמסודר בצורת א' ב' א'. אצל בטהובן, העיקר במרש זה התחושה של הצידה במקום, הצלילים החוזרים. תופים שמתופפים יותר ויותר חזק ותורת חצוצרות. אז זה לא ממש מוזיקה, זה ממש סיפור בצלילים. כדי לאזן את המצב הזה, הפרק האחרון הוא פרק הרבה יותר פשוט. רונדו בתנועה בלתי פוסקת, מאוד חיובי ומאוד מאוד אופטימי ומאוד פשוט. כך בטהובן גורם לנו לסלוח לו על כל הדברים השונים והמשונים שהוא עשה ביצירה הזאת. היצירה השנייה שאנחנו נשמע היא באמת הסונטה אופוס 28, הסונטה הפסטורלית, אבל אני חושב שאני כבר דיברתי מספיק, אז אני אדבר לפניה. אני ארוץ להביא את התווים ומיד נשמע את הסונטה מספר 12, אופוס 26.